זה באמת מקסים ומומלץ. תודה רבה לך על השיחה המקסימה הזו. דני מלמן. שלום. שלום, מה שלומך? בסדר גמור. אתה צלם חובב. נכון. שבעצם אתה מצלם סוג של גן עדן. אנחנו מדברים על... לפעמים. התחרות שאתה זכית בה. כן. ספר לי עליה. מדובר בתחרות עצים, שנקראת עצים סיפור אהבה. של באתר פוטולייט בשיתוף עם חברת אפסון, והנושא הוא באמת עצים, וזה חלק ממגמה של לפתח את שמירת הטבע בארץ, נושא חשוב מאוד בפני עצמו. לתחרות ניגשו מאות, חושב מאות רבות של צלמים וצילומים, חלקם חובבים, חלקם מקצועיים. זכיתי בתחרות הזאת במקום השני בתמונה... בוא נראה, הנה, זו התמונה שזכית בה? דווקא לא. זו תמונה באותו נושא. זה סט תמונות שלי, חלקם עם עצים. זו לדוגמה תמונה מה... כמה ימים אחרי השריפה בקרמל. דווקא לא התמונה הזוכה, אבל תכף נגיע אליה, אני משער. אני רואה שאתה מצלם המון טבע. נכון, המון טבע, עצים, נוף, צילומי לילה. ותכף אני מקווה שאין... אוח, הנה התמונה. זו התמונה שזכתה. זו התמונה שזכתה. אנחנו רואים פה עץ בלילה. התמונה הזו צולמה במכתש רמון, ומעבר לעץ אנחנו רואים ברקע כוכבים במין תנועה מעגלית כזאת. ממש תנועה קונצנטרית של כוכבים, שמרכזם כוכב הצפון. התמונה הזו צולמה בטכניקה של חשיפה ארוכה. חשיפה מאוד מאוד ארוכה. מאוד ארוכה. לפי התנועה של הכוכבים, כן, אפשר להבחין בזה. סדר גודל של חצי שעה חשיפה. ש... וואו. צריך... מה עשית בחצי שעה הזאת? שאלה נהדרת. אתה בעצם מעמיד את המצלמה על חצובה, לוחץ קליק ויש לך חצי קליק. שעה. יש עוד תהליך לפני זה של לקייל את כל הדורש קיול ברור, בשביל להביא. ברור, אבל מרגע הלחיצה, יש לך חצי קליק, שעה להמתין עד שאתה יכול לראות נכון. מה יצא. אז והיה קר כמו שבדרך כלל במדבר קר בלילה, וזה בדיוק הזמן לחשוב מחשבות, לספור כוכבים, לחפש סתנים ושואלים, לשמוע רעשים ולהיבהל מהם קצת ולחשוב, אולי נפסיק עם זה? לא, בוא נמשיך עוד קצת, בוא נמשיך עוד קצת. בסוף החזקנו מעמד המצלמה ואני כחצי שעה. וברגע ששמעת את הקליק השני, זאת אומרת שבעצם תפסת את הרגע, פתחת, אני מאמינה שצילמת בדיגיטלי. כמובן. פתחת את המסך, ראית והיית מרוצה? לצערי לא, כי מיד אחרי הצילום, במצלמות מהסוג הזה, יש אופציה כזאת של אחרי, בחשיפות ארוכות מאוד, אחרי חצי שעה של חשיפה, מצלמה שוב חושבת על זה עוד חצי שעה, פותחת בעצם את החיישן מול מסך ריק, בצמצם סגור, ומחכה עוד חצי שעה לטובת כל מיני אלגוריתמים של... אלגוריתמים של לעשות את התמונה נקייה יותר מרעשים, של ניקוי רעשים. אז אחרי חצי שעה, עוד חצי שעה, המתנה ארוכה אבל שווה. והתחרות הזו בעצם היא תחרות לשמירה על הסביבה, תחרות אקולוגית. כן, עם דגש על הנושאים האלה. ושוב, האמת שהתמונה הזאת לא צולמה למען התחרות, התמונה הזאת צולמה כחצי שנה קודם במהלך טיול. ואז שמעת על התחרות, אמרתי, יש לי תמונה של עץ יפה. סוג של, האמת שיש לי כמה וכמה, אבל חשבתי מה יכול להתאים וגם לתת איזשהו טוויסט, כי בתמונה הזאת יש כמה נושאים, יש את נושא העץ היפה הבודד במדבר, ובנוסף יש את תחוש... את הכוכבים, שזה מדהים. תחביב נוסף שלי, כל נושא האסטרונומיה, ואני בכלל מנסה מה דרך... מה אתה עושה בחיים? אני בכלל בתחום אחר. כי אמרנו שאתה צלם חובב, אתה מהנדס. מהנדס, עוסק בענייני תעופה, אני עובד בחברת הייטק בצפון. אז הגעתי מתחום אחר, אבל... ובמה זכית? זכיתי במכשיר נחמד, מין מדפסת פאקס, סורק, משולב של חברת אפסון. העיקר הגאווה. מאוד נחמד, העיקר הגאווה. תודה רבה, תודה לשניכם, תודה דני. בשביל להמשיך לצלם את הטבע המרהיב הזה, אנחנו חייבים לשמור עליו. אנחנו יוצאים להפסקה חברים, ואחריה ורדי מגיע לחיפה.